תירדם עכשיו על ה-300 שקל האלה. לא, זה 900 כוסחת. 900 חד פעמי. טוב, אתה יודע שלא. מה שעשיתי לאוטו חושיני. ככה היא רצתה לעקוץ אותי בשקט, בדממה. סמו, לא רואים כלום במצלמה. יאללה, לילה טוב, אני גם עייף. מה אני אגיד לך? ברוך השם, משתבח שמו לעד, כמה אני מודה לו. כן. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וואי וואי וואי, כמה אני אוהב אותך. זונה, עכשיו אני תודה. איזה קטעים זה היה, וואי וואי וואי.